חושב שאני מרגיש עם זה. שיגו לבבכם ועל בגדיכם. אני אקרוא את הלב, לא את ה... שיגו לבבכם ועל בגדיכם. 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 נראה לי לומר, אולי אפשר להגיד גם שזה הקריאה הזאת, המסדר זה לא רק קריאה של קריאת הלב. כתוב קראו לבבכם, שאדם ייקח לליבו, ייתן לליבו. אז כשהוא קורא את הלב, כשלא רוצה להתכוון לפתוח את הלב שלו, ושייכנס לו כל הצער, שייכנס לו כל העניין הזה, וכך ייתן לליבו. זה לפי הפשט של הקוריאה. אבל גם לגבי הנפטר נראה, יעשה קרא שטן, קרא רק זר דיניים. כשעושים קריאה גם לנפטר, קרא נקרא הדין שלו. קרא רק זר דיניים. זה לא קצור אותנו, זה גם קצור אותנו. זה קרא רק זר דיניים. אם קוראים עליו, אז הוא נקרא רק זר דין שלו. מה זה בגדים? בוגדים. כתוב, ריח בגדיו, ריח בוגדיו. מה שמענו כאן שהבגדים של אדם זה נקרא בוגדיו, ריח בגדיו, ריח בגדיו. בריח בגדיו, אז יש כל אדם שקצת עזב, אז יש לו איזה שהוא... אולי משהו מן המשהו ריח בגדיו, ומשהו מן המשהו דין. אפילו אדם כזה גדול, אולי יש איזה דין, לא יודע, זה דין. אז קרא השטן, קרא את הבגדים, קרא את ריח בגדיו של הנפטר הזה, וכל מי שנמצא שם, נקרא דין. מסתלק הדין. וככה זה זכות שקוראים על דבר. זה לא רק לאדם, זה גם לאשתו. זה גם לאדם כמובן, שיקח שיתן הלב. קראו הפסוק אמר, קראו לבבכם ועל בגדיכם. לא הכוונה בגדיכם, זה רק סימן. קראו לבבכם ועל בגדיכם. בגד הוא הסימן של הלב. זה לגבינו. זה החלק השני, או שהוא... החלק השני, וזה משמעותי לגביו. הרב, שמעתי